חצי חינם ראשון לציון. יש לנו פה היום הרבה עבודה. החלפת בוערים של השווארמה. 4 בוערים במקום אלה, פורקים לגמרי. פלנצ'ה, החלפת 2 ברזים, טולפים. זה 1, זה 2, פורק. החלפת חיישנים, טרמוקפלים. פה תיקון דליפה בפיילוט, כולל כפתור. ופה גם תיקון דליפה בסיפק. זה הכל. טוב, יש לנו פה שיפוץ גריל תעשייתי שעלה באש. כמו שאתם רואים, פורקו כל הרמפות החוצה. הגריל ערום לחלוטין. כל המעברים מפורקים. נחליף לו כל הברזים חדשים. ברזי סיט נחליף גם חדש. ונשמיש אותו, נפעיל אותו, שיהיה מוכן לעבודה. טוב חברים, זאת התוצאה. החלפת כל הברזים ברמפה. כמה פיח יצא מהגריל הזה אחרי שהוא עלה באש. שימו לב ללהבות. איזה יופי של להבות. חדש. להבות יפות, חזקות. בגז.